הערב הוא נושא מאוד אקטואלי על הנשים, כן? בזכות נשים צדקניות נגאלו ובזכותן עתידים להיגאל. מסתבר שהציבור שיושב כאן, כנראה שאתם הולכים לקדם את המשיח קצת יותר מהר מאשר הגברים. זה ככה כתוב, זה על פי המקורות. כמובן שמיד מתעוררת השאלה, אנחנו יודעים שמה שמקדם את הגאולה זה לימוד תורה וקיום של מצוות. טוב, קיום מצוות זה לכולם, גם לגברים, גם לנשים, אבל לימוד תורה זה בעיקר, עיקר הנטל נופל על הצד של הגברים. אז איך יכול להיות שאנשים הם אלו שבזכותם עתידים להיגאל? הרי התורה יש לה משקל דומיננטי מאוד בכל מה שקשור לעניין של גאולה וזכויות. אז איך בדיוק הדברים הללו מסתדרים? אנחנו בעזרת השם עומדים לצאת לדרך. אני מאוד מקווה שבסיומה של ההרצאה אנחנו נצא מכאן יחד כולם מחוזקים ונדע שיש פה תפקיד שהוא תפקיד מאוד חשוב, וגם הדברים הללו יסתדרו, גם השאלה שבה פתחתי. כמובן בסיומה של השיעור אנחנו עשינו כאן איזה מנהג קבוע, אנחנו בעזרת השם אומרים חידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון, כאשר את החידוש הזה אנחנו מקדישים אותו להצלחת כל המשתתפות, בני משפחותיכם, ילדיכם, כל הנלווים אליכם בעזרת השם, לבריאות ולשמחה. לאלו שלא מכירים, אנחנו בסוף השיעור נגיד מספר מילים מה זה הזרע שמשון, ונאמר את הסגולה שתהיה לתועלת כמובן כל הציבור כולו. אז בואו נצא לדרך. כתוב בגמרא שבזכות נשים צדקניות נגאלו עם ישראל ממצרים, ובזכותם עתידים להיגאל, דהיינו הגאולה האחרונה, שזה הגאולה של המשיח. מה היה מיוחד במצרים? אולי אם נבין מה קרה במצרים נבין מה עומד להיות לקראת הגאולה השלמה. אז בגמרא כתוב מה קרה במצרים. במצרים הגברים עבדו מצאת החמה והצאת הנשמה, ממש הצאת הנשמה. זאת אומרת, מי שלא הצליח לעמוד במכסת הלבנים ספג על גבו, והרבה פעמים לא הצליח לחזור הביתה כבר מאפיסת כוחות. השם ישמור, היה שם שיעבוד נוראי, עבודה שהיא עבודת פרך. ובשלב מסוים הרבה גברים כבר אמרו חבל לחזור הביתה. למה? כי עד שאתה חוזר הביתה אתה מגיע, אתה כבר עייף, רצוץ, למחרת בבוקר אתה צריך שוב פעם לצאת לשדה. הם פשוט היו ישנים בשדה, מאפיסת כוחות, מייאוש, מחוסר מוטיבציה, כי זה כבר הפך להיות משהו של רוטינה, לסחוב את הלבנים, לשים בבניין, לייצר אותם, וזהו, ואין לך חשק, בשביל מה לחיות? עד שיבוא המוות הגואל, ואז הדברים יסתדרו. מטבע הדברים שמתחילים להתנהג בצורה כזו, אין ילודה, שאין ילודה, אין המשך לעם ישראל, אז היו למעשה עובדים קבוצה של גברים, עד שהיו מזדקנים, מתים, ופה למעשה עם ישראל היה נמחק. חוסר המוטיבציה, ואפשר להגיד במילה אחת, הייאוש, זו הייתה מילת המפתח במצרים. ייאוש שהוא ייאוש טוטלי, אנשים קבע להם כבר האור בעיניים, עד כדי כך שאפילו שמשה רבנו הגיע ואמר להם, יש גאולה, יש גאולה, כתוב בתורה מפורש, ולא שמעו אל משה. למה? מקוצר רוח ומעבודה קשה. אומרים להם, די סיימנו, אומר, בא משה רבנו, אומר, באתי להוציא אתכם. אין לי מי לדבר. זאת אומרת, אנשים שקעו בייאוש שהוא ייאוש מוחלט. במשבצת הזו נכנסו אנשים, ובצורה מאוד פרקטית ומאוד מעשית, כתוב שהם היו יוצאות לשדה, לא מחכות שהבעלים הגיעו הביתה, כי הם לא היו חוזרים הביתה. הם היו יוצאים לשדה, ושם בסוף יום עבודה היה מגיע הגבר השבור והרצוץ, שמחכה מי ייתן בוקר, ייתן ערב, ורודף חלילה, פתאום הוא רואה את אשתו בשדה, סוחבת דלי. שני דליים אולי, של מים. ואז היא הייתה אומרת לו, בוא נעשה איזה ארוחת ערב. היא הייתה שואבת מים מהיאור, זה היה שם מקור המים, זה היה כמו הכנרת שלהם. חלק מהמים היו, הייתה רוחצת לו את הפנים, קצת עם כל הבוץ והעבודה והאבק משהו הנמצא. ואז כך הוא היה שותה, קצת שוטף פנים, טיפה מתרענן, והקדוש ברוך הוא היה מזמן להם, בתוך שהן מוציאות את הדלים עם המים, היה מזמן להם שם דגים קטנים. ברבוניות, לא יודע, כמה דגים היה נחמדים. היו עושים שם ככה, צולים את הדגים, צולים את הדגים, ואז יש אוכל, ושטפו פנים, ואז היה מגיע הקטע הבא. אחרי שאכלו וסבו, ואיך הם קצת התאוששו, פתאום האישה הייתה שולפת מראה. מראה.
מה המראה הזו? היא הייתה שמה את המראה ביניהם, והיא אומרת לו, אני חושבת שאתה יותר יפה ממני. מסתכל במראה, לא, לא היה נראה לו מה שמשתקף שם. הוא אומר, נראה לי שאת יותר יפה ממני, והם מתחיל ויכוח מי יותר יפה עם המראה. ואז ממילא כבר המערכת הייתה אחרת, ומשם הם היו, משם הם היו מעודדות את הגברים ונותנות להם את המוטיבציה. עד כדי כך, חלפו ימים, כבר עם ישראל נגאל, והיו באמצע המסע במדבר. והאלוקים אומר למשה רבנו, אני רוצה שתבנה משכן. ואז משה רבנו פונה לעם ישראל ואומר, כל אחד שאביא כסף, זהב, מי שיודעת לרקום, צריך גם כאלה שיודעים לרקום. כל אחד מה שהוא יודע, גם מבחינת חומר וגם מבחינת מקצוע, שהתגייס לפרויקט הזה, זה הפרויקט לאומי של בניית המשכן. וכתוב שהגברים הביאו מה שהביאו וגם אנשים הביאו. חלק הביאו תכשיטים וחלק מהאנשים הביאו מראות. משה רבן אומר, מה צריך מראה? בבית המקדש מישהו צריך מראה במשכן? הוא רצה להחזיר להם. זאת אומרת, זהב, כסף, נחושת, הם דברים שהם חומרי עבודה. מה יעשו עם מראה? אז הוא רצה להחזיר, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תחזיר את זה. תשאיר את זה. למה? כי מהמראות הללו נוצרה חיבה וקירוב, ומזה התחיל המוטיבציה, ומפה עם ישראל יצא מהייאוש הגדול שהוא היה בו. מאותם אנשים שעודדו ועוררו את הבעלים שלהם. קח את המראה הזו ותקבע אותה איפה בבית המקדש? בכיור. בבית המקדש היה כיור, במשכן, היה כיור מסוגנן, לא כמו כיור של מטבח, מדובר באיזושהי חבית מנחושת יפה, עם ברזים, שהכהנים שם היו מקדשים את הידיים ואת הרגליים. בבית המקדש לא רק היו נוטלים ידיים, היו עושים קידוש גם לידיים וגם לרגליים, במקרים מסוימים גם עושים טבילה. אבל ברמת העיקרון, כהן שבא, כל עבודה שהוא בא לעשות, הוא היה חייב לעשות נטילת ידיים ונטילת רגליים, ליטול יד ורגל. וזה למעשה שוב פעם עניין של מים, עניין של טהרה, של קדושה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, על הכיור, על הדוד היפה הזה, אתה הולך לסדר עליו את המראות. שכל כהן שבא לשטוף את הידיים, הבבואה שלו משתקפת, כי זה בדיוק המקום שמתאים לאותם המראות. השתמשו עם זה בצורה הנכונה, השתמשו עם זה בצורה הטובה. במילים אחרות, מי שהגיע ונתן לעם ישראל את האמונה, ונתן לעם ישראל את התקווה, היו אותם אנשים. לקראת מה אנחנו הולכים? בדור האחרון כך כתוב, שעיקר הניסיון של עם ישראל יהיה ניסיון של אמונה. במצרים, לא כולם יצאו ממצרים, אני לא יודע, אולי אתם כן יודעות את זה. לא כולם יצאו. מרבית העם, לצערנו, נשאר. למה? כי כתוב, כי לא האמינו בגאולה. רק חמישית, 20% מעם ישראל יצאו ממצרים. 80% מתו במכת חושך. כך כתוב בפסוק. וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה וחמושים? הם לא יצאו עם נשק. אז מה זה חמושים? חמושים הכוונה אחד מחמישית. 20%. ומה עם השמונים? השמונים נפטרו במכת חושך. למה? לא האמינו בגאולה. מה אתם לא מאמינים? משה כבר עושה, איך אומרים, מפרק את המצרים. הייאוש כבר היה עבר עד לפה. אלה שבאמת קיבלו את החוסן וקיבלו את האמונה, יצאו ממצרים. אגב, גם אלו שיצאו ממצרים, רק אחרי קריאת ים סוף, כתוב ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. זה לקח זמן, זה לא... כבר הוציא אותם ממצרים, מסר את המכות, מכת בכורות, כבר היו בחוץ, הריחו את החופש. עדיין לא האמינו במשה, אבל זה לא הייתה האמונה החזקה. רק אחרי קריאת ים סוף, שהמצרים טבעו בים ונגמר סופית, הסיפור של מצרים, אז כתוב ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. מי שנתן את הכוח לא להתייאש, היו למעשה אותם אנשים. אגב, גם לוט, בפרשת השבוע מסופר של לוט, האלוקים הפך את סדום, והמלאכים הצילו את לוט. בזכות מה לוט יצא? האמונה שלו. הרי הם אמרו לו, אם יש לך פה משפחה, לך תגיד להם שאנחנו הופכים את העיר, תצאו החוצה. אז כתוב שהוא הלך לבית של החתנים שלו, אלה שלקחו את הבנות שלו. והוא דפק להם בדלת, ואמר להם, חבר'ה, תארגנו ציוד, כי אלוקים הולך על הבוקר להפוך את סדום. והם הרימו עיניים לשמיים ואמרו לו, על מה אתה מדבר? תראה, רואים את הכוכבים. לא נראה שעומד, לא, אין תנודות באדמה, תראה, כולם ישנים רגוע.
כתוב, והיא כמצחק בעיניך תנב. אמרו לו, סבאלה, מה קרה? אתה לא ישן טוב בלילה? יש פה כדור שינה, בוא תיקח, תישן טוב, הכל בסדר. מה התעוררת? ככה אמרו לו. והיא כמצחק, זה היה כמו בדיחה. הם נשארו, ובאמת שסדום התהפכה, הם התהפכו. היחידי שיצא זה לוט, כי הוא האמין. לוט ואשתו. ואשתו והבנות שלו שגרו איתו בבית. נכון. אבל אלו שכבר נישאו, שכבר, איך אומרים, פתחו ענף משלהם, התהפכו ולא יצאו. עניין של אמונה. הכוח של האמונה זה הכוח, זה השער. שאנחנו מדברים על גאולה, כמו גאולת מצרים, כמו אפילו מגאולת סדום, שזה המקום הכי גרוע שיש, השער לגאולה זה שער של אמונה. אם יש אמונה, יוצאים החוצה. אם אין אמונה, יכול להיות הרבה דברים טובים. נשארים בסופו של דבר מאחור. מי אלו שנתנו את אותו כוח של אמונה, זה היו אותם אנשים. מכאן אנחנו מתקדמים קדימה. זה עד לפה הייתה היסטוריה. מפה אנחנו מתקדמים קדימה. בזכות נשים צדקניות נגלו, בזכותם עתידים להיגאל. זאת אומרת שאנחנו מדברים כרגע על מצב שעדיין אין את ביאת המשיח ומחכים לגאולה השלמה, ואיך אומרים שהעניינים הסתדרו טוב. אז ברוך השם, אין ספק, עצם זה שחזרנו לארץ ישראל אחרי 2000 שנה, יש פה צעדים טובים, אבל עדיין זה לא הגאולה. שאלו את הרב קניבסקי, רבי חיים קניבסקי, לפני כמה זמן אמר, לפני איזה 2-3 שנים, הוא אמר לחזק מאוד על העניין של ביאת המשיח. אז אחד ככה אמר לו, כבוד הרב, איפה המשיח? איפה המשיח? אז טוב, הוא לא פגש אותו כדי להגיד איפה הוא, אבל אמר, בוא אני אגיד לך, איפה הוא נמצא? יש לפעמים, מגיע לכם אורחים. אז לפעמים אומר לך, אורח, אני נכנסתי למושב. לפעמים אומר, אני נכנסתי לרחול, לפעמים אומר לך, פה, אני כבר חניתי כאן, אני בחנייה, ולפעמים הוא נמצא כבר בדלת ודופק, אומר, אני מאחורי הדלת, תפתח לי. הוא אומר, המשיח, מבחינת, במשל ואני משל, המשיח נמצא כבר בדלת. זה המצב שלנו. זאת אומרת, זה חם. עם ישראל בארצו, ורואים הרבה דברים שאתה כבר נמצא על הפתח של הגאולה. אז למה הדלת לא נפתחת? אז מה, בתוכנו נמצא? כן. קודם כל חד וחלק, כן. אולי בעזרת השם נייחד בהזדמנות אי פעם שיעור על המשיח, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לכם. לא, דבר אחד אני יכול לומר לכם. המשיח זה לא מלאך. זה לא מלאך. משיח זה בן אדם. זה בן אדם. ולא יודע מאיזה סקטור. זה ממש לא, זה לא רלוונטי. אבל דבר אחד אני כן יכול להגיד לכם. הוא יודע. זה לא השם הפרטי שלו. הוא עדיין יודע, אז אם ככה. רגע. מיד אני אגיד אם הוא יודע או לא יודע. זה רענות תורנית. רגע אחד. משיח. המשיח. זה לא השם הפרטי שלו, לא קוראים לו משיח בפרט שלו. משיח זה תפקיד. משיח זה מלשון משוח, נבחרת. אתה התקדשת, נבדלת, זה נקרא משיח. משיח יש לו תפקיד להביא את עם ישראל למצב אחר, למצב גבוה יותר, ולכן הוא נקרא משיח על שם התפקיד שלו. עכשיו, זה בן אדם, בכל דור ודור, יש בן אדם שיש לו פוטנציאל להיות המשיח. זאת אומרת, אם הדור זכאי או הוא זכאי, הקדוש ברוך אומר, אוקיי, אנחנו מתחילים להפעיל את התהליך, אור ירוק, בואי נעתה נבחרת. כמו משה רבנו, עד גיל 80, היה איש צדיק, הסתובב, ידעו שצריכה להיות גאולה, וידעו שצריך להגיע גואל. מתי תהיה הגאולה ומי יהיה הגואל? זה הדבר נעלם. הגיע הרגע, אומר האלוקים למשה רבנו, אתה הגואל, נבחרת, פגש אותו בסנה, אמר לו נבחרת. שם כתוב שמשה רבנו ממש ניהל מסע ומתן, הוא לא רוצה את התפקיד, הוא ייחד אותו לאהרון. אומר לו האלוקים, זה בכלל לא, זה לא שאלה של בחירה, זה אתה נבחרת, זה נקרא משיח. זאת אומרת, בכל דור מסתובב בינינו, בן אדם, שאולי הוא עצמו אולי לא יודע, אבל בשמיים יודעים לאור מעשים מסוימים או לאור עבודה פנימית גבוהה מאוד שהוא עשה, שהוא ראוי. זאת אומרת, אם זה יהיה התזמון לביאת המשיח וזה זמן הגאולה, אז יהיה לו גילוי רוחני שהוא האיש. הוא האיש, הוא הבן אדם. לפעמים הדור לא ראוי, ואז מתחלף דור וגם אותו בן אדם נפטר, הוא מגיע לשמיים, נותנים לו גן עדן כמו כל בן אדם. לפעמים הדור זכאי, אפשר, זה יכול להיות התזמון. רק הוא פתאום פספס משהו, נפל מבחינה רוחנית.
נפל, אז הוא כבר לא מתאים. תלוי בשתי אלמנטים. תלוי בכמה וכמה אלמנטים, נכון? בהחלט, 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 בהחלט. מה שכתוב על פי המקורות, כן. מה שכתוב על פי המקורות, כן? מה שכתוב על פי המקורות, כן? משיח בן דוד, שהשולשלת שלו קשורה לשולשלת בן דוד. אני אתן לכם דוגמה למשל. שוב פעם, אני לא פותח את הנושא הזה, זה נושא בפני עצמו, אבל רק נקודה. הייתה תקופה בעם ישראל שהמצב הרוחני היה פנטסטי. כולם ידעו תורה וכולם שמרו מצוות, באמת, בתוך תוכם, בלב, לא הצגה כלפי חוץ. ממש, אנשים בחדרי חדרים עבדו את האלוקים מאהבה. זה היה התקופה של חזקיהו מלך יהודה. והייתה אפילו סיטואציה שבאו לפה הרבה גויים, ויכלו לעשות כאילו גם מלחמת גוג ומגוג. זאת אומרת, כל הנתונים מתאימו. ובסופו של דבר זה לא יצא לפועל. האלוקים הציל את עם ישראל מאותם הגויים, בסדר, הם ניצלו, סנחריב וחייליו, וחזקיהו שהיה המלך היה אמור להיות מלך המשיח, וזה לא קרה. למה? כי היה פגם לפי דרגתו של חזקיהו. אז חזקיהו המלך זכה לגן עדן, והוא כבן אדם בוודאי שהוא היה איש קדוש, וגם עם ישראל זכה לגן עדן מה שזכו, אבל זה לא יכול להיות התזמון הראוי לביאת המשיח. אז את שואלת אם הוא מסתובב? התשובה כן, בכל דור ודור. אם הוא יודע, אני לא יודע אם הוא יודע. יכול להיות שכן הוא יודע, יכול להיות שהוא עדיין לא יודע, כי עוד, אם זה יכול להשתנות את הנתונים לתשובה, ובוודאי שהנתונים יכולים להשתנות. תלוי בעבודתו הרוחנית הפנימית, ותלוי בנו, בעם ישראל, בעם ישראל. אבל השער לכניסה למסלול הזה, עובר דרך שער האמונה. ופה, בנקודה הזו, נכנסות אנשים, יש להם משקל מאוד מאוד מכריע, בזכותם עתידים להיגאל. בזכות מה? בזכות החיזוק של האמונה. כמו שאותה האמונה, היא הובילה את עם ישראל, נכון, עשו קורבן פסח, ועשו כמה מצוות כדי לצאת. אבל מה שדחף, מה שהיה הכוח המניע, שהעביר את עם ישראל ממצב ייאוש, ממצב רוורס למצב נסיעה, זה היו אותם אנשים שהכניסו את האמונה. אותו דבר גם כן העניין הזה. החיזוק של האמונה, ולכן כתוב שחבקוק הנביא, שאלו על מה עומדת הדת. אז אמרו כמה דברים, כמה וכמה יסודות לדת, וכל נביא שבא בתור, צמצם עוד יותר לנקודת ליבה, מה הנקודה הנקודה. ואז הגיעו לחבקוק הנביא, וחבקוק הנביא אמר, תדעו לכם שהדת יושבת על יסוד אחד. מפה יוצאים הרבה דברים, אבל על יסוד אחד. צדיק באמונתו יחיה. אמונה. אם יש אמונה, מפה אנחנו יכולים לבנות הרבה מאוד דברים. ואני יכול להגיד לכם, השם ישמור, שלא תקום צרה פעמיים, אבל בשואה היו אנשים שהיו פילוסופים, וחוקרים, ומעיינים, והשיגו, יש אלוקים, אין אלוקים, במחשבה שלהם, אבל ברגע שנכנסו, השם ישמור, לאושוויץ, כל הפילוסופיות, וכל התיאוריות, הכל התנדף ביחד עם העשן שעלה מהמשרפות. איבדו את הכל, יצאו משם לא מאמינים בכלום. ויהודים פשוטים שלא היה להם ידיעה ולא פילוסופיה ולא חקרו ולא פלפלו, אבל הייתה להם אמונה שהיא אמונה תמימה. יצאו מהשואה ואמונתם בידם. זאת אומרת, אמונה זה דבר שהוא מאוד מאוד פנימי. השאלה היא, איך מחזקים את זה? איך מחזקים? זה אימון. מה? אימון. איך מאמנים את הנקודה הזו? אז בואו ניתן כאן, ניתן כאן ניסיונות, קודם כל נכון, ניסיונות, אימון, איך באמת רואים, אז ככה. קודם כל לשייך להשם. זה נכון, במשפט זה נכון, אני אתן פה כמה דוגמאות פרקטיות כדי לנסות להוריד את זה. אגב, אצל אנשים, למה זה מגיע מאנשים? כי אצל אנשים זה נמצא בצורה יותר טבעית. האמונה היא יותר זורמת להם בעורקים. אצל הגברים הם צריכים להחדיר את זה. וזה מה שקרה במצרים. וזה התפקיד של האישה, להחדיר את האמונה. נכון, איך עושים את זה? איך עושים את הפעולה הזאת? איך עושים את הפעולה? תפילה, נכון, קודם כל שמתפללים, הדיבור עם בורא עולם. אבל דיברנו על זה כאן כמה פעמים, שהחיים שלנו מלאים בתחנות. תחנות, תחנות, יש לנו תחנות בחיים. וכל תחנה, יש תחנת ילדות, יש תחנת נערות, ויש את התחנה שהקמנו את הבית, ויש את התחנה שנולדו ילדים, ויש את התחנה שהילדים נערים, ויש את התחנה שמחתנים אותם. יש תחנות על גבי תחנות כל הזמן בחיים שלנו, כל כמה זמן, זה סוג של תחנה. יש כלל אחד, לא חוזרים עם התחנות אחורנית. זאת אומרת, ברגע שאתה עובר תחנה,
זהו, נסגר את הדלת. אין אפשרות לבקש את התחנה הזו פעם שנייה. החיים מתקדמים קדימה, לא זורמים אחורנית. או שזה טוב או שזה רע, לא יודע. כנראה זה טוב, אם ברור למסע, כנראה שזה טוב. ותחנה נוספת, ונקודה נוספת, אי אפשר להתחמק מתחנות. זאת אומרת, מי שמנסה לעקוף, זה יחכה לו. זאת אומרת, זה לא... אם דיברת לדוגמה, הבאת נישואים שניים, דיברנו על זה. דיברנו על נישואים שניים. הרבה פעמים אנשים מתגרשים, כי לא טוב להם, וכתוב בתורה שאפשר להתגרש, נכון? נכון, אפשר להתגרש. אבל אם מישהו ברח מהתמודדות, שידע, אלוקים הכינו את זה בתחנה הבאה, מההתמודדות לא תברח, לא תברח. בעצם נישואים זה עבודת המידות. נכון. לכן ציינו בשיעור שעבר, ציינו את זה, שיש הרבה אנשים שאמרו, אם במערכת הנישואים הראשונים, במערכת הנישואים הראשונה, הייתי מתנהג עם אשתי, כמו שאני מתנהג במערכת הנישואים השנייה, כנראה לא הייתי מתגרש. זאת אומרת, במילים אחרות, בוא נקרא לזה בשפה שלנו, עבודת המידות. מה קרה בפעם השנייה? הוא נהיה בן אדם נחמד יותר? לא. הוא התחיל לעבוד על עצמם. ואלה שלא עובדים על עצמם בפעם השנייה, מוצאים את עצמם מהר מאוד, עוד הפעם מפרקים חבילה. וזה לא יעזור, כי זה ימתין להם. אם יש פה תחנה, תחנה חייבים לעבור. אין עקיפות, אין עקיפות. ואיזה שלא מתחדים בכלל? התחנה תחכה להם. תחנת עבודת המידות, היא תמתין להם התחנה. מערכת נישואים זה סוג של תחנה. אבל אם לא, אז בורא עולם יציב להם, יש לבורא עולם כל מיני אפשרויות, הוא יציב להם את זה. עבודת המידות תגיע, אם העבודה שלהם היא העבודה הזו. או כל אחד במשהו. אין אפשרות להתחמק מתחנות שאלוקים מציב, ואין אפשרות להחזיר תחנה אחורנית. סיימנו? מתקדמים הלאה, לשלב הבא. כל שלב הוא מגוון, החיים שלנו מגוונים, נכון? ההתמודדויות של גיל הנעורים זה לא ההתמודדויות של גילאים מבוגרים יותר. מה שמבוגר יותר זה לא של האנשים שנמצאים בעת זקנה. כל תחנה יש לה את היופי שלה, את הניסיונות שלה, את האתגרים שלה, ההתמודדויות, ואתה צריך לנצח ולעשות את הפעולות הנכונות ולעבור לשלב הבא. החיים זה סוג של משחק מסוים, זה משחק אמיתי, זה לא משחק שאתה אחרי זה אומר פוס, אני לא משחק והולך הביתה. זה משחק שאתה נמצא על כורחך אתה חי. כי שם אלוקים בורא עולם שם אותנו. העניין הוא איך בתחנות אני מתחבר לבורא עולם. כאשר מגיע לי הניסיון, כאשר מגיע נקודת קושי, כתוב שאת אברהם אבינו, שאלוקים אמר לו ללכת ולעקוד את יצחק בנו על גבי המזבח. מה זה כל כך מסובך? אלוקים בא, דיבר איתך, לא? אם אלוקים אמר לך, יוצר העולם, יוצר האדם, נותן החיים, אמר לך, אני מבקש ממך לקחת את הבן ולשים אותו על גבי המזבח. למה לאברהם אבינו היה כזה ניסיון קשה? אז המפרשים כותבים שברגע הניסיון הוא לא היה אברהם אבינו. זאת אומרת, לקחו לו את הדרגות הרוחניות שלו, ופתאום הוא כביכול התמודד כמו איש פשוט. ושם יש ניסיונות חזקים מאוד. זאת אומרת, אם האלוקים היה מדבר איתו תוך כדי שהוא הולך להר המוריה, אומר לו, תשמע, אני איתך, כל הכבוד, עברת קילומטר, מחכים לך, תצליח, ככה אתה עובר ניסיונות בלי בעיה. אלוקים דיבר איתו פעם אחת, אמר לו, לך, ושהוא הלך, הוא לא פגש את אלוקים בדרך. הוא היה לבד, החזיק בשיניים, והדבר היחידי שנתן לו, השטן שם כתוב שבלבל אותם בדרך, והפך להיות נהר, ואפילו עד כדי כך, כתוב שהשטן, ראיתי במדרש דבר מאוד מעניין, שהשטן הגיע ליצחק, לא רק לאברהם, הוא תקף מכל הזוויות. הוא בא ליצחק, נעמד לידו, אמר לו, לאן אתה הולך? אמר לו, אבא שלי וזה, אנחנו הולכים קורבן להשם, אמר לו, אתה רוצה להגיד לי שהולכים, אתה הולך להישחט על גבי המזבח לכבוד האלוקים? הוא אומר לו, בוודאי, אלוקים ציווה, ואנחנו הולכים לעשות את ציווי הבורא. יצחק לא היה תינוק. בן כמה היה יצחק? 37, זה כבר בן אדם שיודע מה הוא רוצה מהחיים. והוא הסכים, הוא הסכים. זאת אומרת, אברהם החדיר בו את האמונה שללכת באש ובמים אחרי הקדוש ברוך הוא. ואז הגיע אליו השטן, ואמר לו משפט מאוד מעניין. הוא אמר לו, תשמע, אין לי בעיה חמודי, אתה רוצה ללכת לעשות מצווה, להישחט על גבי המזבח, תעשה מצוות, אבל תעשה טובה, קח אחריות על המצווה. מה זאת אומרת? הוא אומר לו, תגיד לי, אתה יודע של אבא שלך יש הרבה כסף? כן, אברהם היה עשיר גדול. הוא אומר לו, אתם שני ילדים, יש את ישמעאל ויש את יצחק, אותך. עם כל הכבוד, איך אומרים, לא בשביל הצניעות, מי שצדיק זה אתה, מי שרשע זה ישמעאל. זה עובדה. אם אתה תשחט על גבי המזבח, מי ירש את הכסף של אבא שלך? ישמעאל, מה הוא יעשה עם הכסף? יבנה בית הכנסת? לא, תחשוב, תחשוב, קדימה.
ג'יהאד, טרור, וזה, ותראה מה יעשו עם הכסף. אני אומר לך, לא בשביל משהו, אין לי בעיה, אתה רוצה לעשות מצווה, תעשה. אני חושב, כך אמר לו השטן, שאת המצווה הזו אתה חייב לבטל. ולו בשביל, אחרי 120, אתה תבנה בית הכנסת לעילוי נשמת אברהם אבינו, תעשה מצוות, תשבו ילמדו תורה, אתה יודע כמה דברים טובים יהיה עם הכסף? תחשוב, פה אתה עושה מצווה אחת, מפסיד כל כך הרבה מצוות, אני אומר לך, בוא, תדלג על המצווה, תרוויח הרבה מצוות. הוא בלבל אותו. הוא בלבל אותו. אומר המדרש שיצחק הגיע לאברהם ואומר לו, אבא, הנה האש והעצים, ואיה עשה לעולה, אולי נביא קורבן, אולי... תשמע, יש פה טענות, זה לא סתם, זה טענות עם השלכות לדורות. הוא הצליח לבלבל אותו. ופה, אם אתה מתחיל להתווכח לוגית, השטן טען מבחינה לוגית 100%. אמר את המילים במקום המתאים. אמר לו אברהם, אלוקים יראה לו עשה לו עולה בני. תשמע, כל הפלפולים וכל הרעיונות וכל התיאוריות מקסימים. אבל אלוקים נתן לי מטרה אחת. אלוקים גם לקח את כל זה בחשבון, נכון? ובכל אופן הוא אמר לי, לך תעלה את בנך לעולה, אלוקים יראה לו עשה לעולה בני. אמר לו אברהם, אני כרגע מחזיק בדבר אחד, אמונה. אם אני אתחיל עכשיו עם כל המחשבות האלו, אני מתפרק. אני חייב עכשיו להחזיק באמונה. לכן זה היה אחד הניסיונות הכי קשים לאברהם אבינו. כי שם כאילו לקחו לו את הדרגות של אברהם, והשאיר אותו איש פשוט. והדבר היחידי שנתן לו את היכולת לצלוח את הניסיון, זה הייתה אמונה. בסוף לא קרה שום דבר, יצחק לא נשחט, ובסוף הכל התברר שזו הייתה תחנה, אבל לא קרה שום דבר, כמו החיים האמיתיים. ניסיונות שלפעמים אתה מרגיש שהשמיים מתפרקים עליך, וחולפים שנה, שנתיים, ואתה רואה את עצמך, שרדנו. איך שרדתי, מה שרדתי? התשובה היא, בורא עולם העביר אותנו בתחנה, ובתחנה הזו יש ניסיונות. ברגע הניסיון אתה מאוד קשה לך, אבל גם בניסיונות שאלוקים לא מראה לך שהוא איתך, עדיין אלוקים נמצא איתך. אחד הדוגמאות לכך זה רבי עקיבא. רבי עקיבא יש סיפור. אצלך, השטן בא גם לסרה. הוא בא לסרה, והוא בא גם לאברהם. אני הבאתי רק זווית אחת, כן. לא, כאילו לסרה, קרה משהו. נכון. מה קרה? היה כמו זקן, היה כמו... מאיזה צער? מאיזה צער היה לסרה? שהילד הלך? אז אם תפתחי את המקורות, תראי שזה לא הסיבה ששרה נפטרה. הוא אמר לה, וכמעט שלא נשחט. ושרה כל כך הצטערה, והיא אמרה, מה קרה? שלא שחטו את הבן שלי. מה לא היה טוב? מהצער, למה הוא לא היה ראוי? זה גרם לה לאותו כאב. וכבר זו זווית אחרת לחלוטין, זה לא ילדים שלנו, אלא זה פיקדון שלנו, ואם בעל הפיקדון לא רוצה את הפיקדון, אז אתה שואל את עצמך מה קרה לפיקדון? אולי מעלתי בו? וזה היה הצער של שרה. ודבר נוסף, שהסיבה ששרה נפטרה, דיברנו על זה, אני חושב, באחד השיעורים לפני ראש השנה, כי היא פתחה פה לשטן. ולכן קיצרו לה את החיים, ובנקודה הזו התקצרו חייה, אבל זה סיבה אחרת. לא, זה, אם כבר מבין את המקור, שבמיון במקורות מוצאים כמה דברים הפוכים. זה לא סבא לאברהם עם הזקן הלבן החביב, וזה לא סבתא שרה, אלא זה שני אנשים שהיו מאוד חביבים, אבל רצו לעשות בלב הנפש את רצון האלוקים ובלי חוכמות. ולכן כתוב שהמלאך אמר לו, תעזוב אותו, אל תשחט אותו. כתוב שאברהם אבינו אמר, אולי בכל אופן, אולי משהו. מה אולי משהו? אומרים לך לא אברח. התשובה היא, זה היה פנימי, זה לא הייתה הצגה. הוא אומר, אני רוצה לעשות את רצון הבורא. עד שהמלאך אמר לו, בכלל אלוקים לא אמר שהוא רוצה שתשחט. בדיוק. הוא אמר, תעלה, אלה, אתה תוריד. תוריד, מי שאומר לך לשחוט, שמעת שאלוקים אמר לשחוט? לא. אלוקים אמר, תעלה אותו לעולה. אלה, את היופי, נגמר, תוריד. פתאום התברר, דמיון, זה היה ניסיון, זה היה רק דמיונות. והשטן עשה מה שעשה כדי לפרק את העסק הזה. עכשיו, לו יהי ואברהם באמת היה השומע לו. הוא אומר, תשמע, הדברים של טעם ולפרק את העניין, היינו מפספסים את אחד המצוות הכי גדולות, שעד היום אנחנו מנפנפים ואומרים, אלוקים, אלוקים, תזכור לנו את עקדתו של יצחק אבינו, ותוקים בשופר בראש השנה, ואין הזדמנות שלא מזכירים את זה. כמה אנחנו מנפנפים במצווה הזאת? זה העניין של עמידה בניסיון. אני רוצה לתת כאן זווית, דוגמה, לנקודה הזו, אחרי זה ניתן פה כמה דוגמאות פרקטיות ומעשיות. יש סיפור בתלמוד, אני משאר לעצמי שחלק מהציבור כאן מכיר אותו. הסיפור הזה
הוא סיפור על, על רבי עקיבא. רבי עקיבא היה, הוא עשה כל מיני מסעות מסוימים, אולי מסע של חיזוק תורני, אינני יודע, לא כתוב מה הסיבה שהוא נדד מעיר לעיר, אבל הוא הגיע לאיזו עיר. ובאותה תקופה היו לעיר הזו, העיר הזו לפחות הייתה עם חומה ועם שער, ושהוא בא להיכנס לעיר היה לו חמור, תרנגול ונר. נר זה היה כדי לקרוא לעיין בלילה, תרנגול כי זה היה שעון מעורר. עוד לפני ששיגעו את התרנגולים, היום התרנגולים מקרקרים כל היום, כן, אבל כשהתרנגולים היו נורמליים, אז כשהאור הראשון היה מפציע, התרנגול היה מקרקר. אז זה סוג של שעון מעורר לקום מוקדם, וחמור זה, זה הכלי, הכלי שלו, כלי העבודה שלו, שהוא הולך איתו ממקום למקום. שהוא הגיע לאותה עיר, בן אדם מכובד, מגיע גם מבוסס, אתה רואה שהוא באמצע מסע, מבקש לינה בתוך העיר, אמרו לו, לא, אי אפשר, פה אין, אין לינה, אין, אין בית מלון, אין אורחים, אולי להתארח בבית שלו, בכל אופן, לא נעים להיות בחוץ, בשטח, אפשר לדעת מה קורה בחוץ. כל אחד רוצה להיות בלילה במקום קצת יותר מוגן. אמרו לו, לא, אין אפשרות להיכנס לעיר. לך, לך החוצה, כאילו איזה מצורע. אז כתוב שרבי עקיבא יצא, כנראה היה איתו איזשהו מלווה, ורבי עקיבא אמר, כל מה שאלוקים עושה, עושה לטובה. מה לטובה? אתה נמצא בשטח, אתה עכשיו זרוק. היה שם איזשהו יער, חורשה כזו, סמוכה לעיר, אז הוא הלך לחורשה, קשר את החמור לעץ. התרנגול שם ניכר למרגלות העץ, והוא עלה עם הנר לעץ למעלה, כנראה להינצל מכל מיני דברים שיש ביער, וכנראה גם מדובר בעץ עבש, אפשר לשבת עליו, אפשר להעביר עליו את הלילה. ושם הוא התיישב, ורצה להתחיל ללמוד. אוקיי, אז אם זה פה, אז שיהיה פה. פתאום הגיע הרוח, נשבה, הנר נכבה. קבר הנר. אז רבי עקיבא אמר עכשיו בחושך, זה לא נעים, אתה גם לבד, גם ביער, גם זה, גם בלי נר. ואז רבי עקיבא אמר, כל מה שאלוקים עושה, עושה לטובה, זה לטובה. מה לטובה? אתה בחושך, זה לטובה. לא עבר זמן מה, עבר שם איזה חתול בר כנראה, תקף את התרנגול, טרף אותו, הלך השעון מעורר. אמר רבי עקיבא, כל מה שאלוקים עושה, לטובה. אחרי כמה זמן הגיע אריה, כנראה באמת הוא היה לו סיבה שהוא רצה להיכנס לתוך העיר. הגיע אריה, טרף את החמור, גם אין חמור. אמר רבי עקיבא, כל מה שאלוקים עושה לטובה. שימו לב, הכל פה משובש, לפחות מבחינתי. הוא לא נכנס לעיר, את הנר לקחו לו, התרנגול לקחו לו, את החמור לקחו לו, חוץ מסמלתו לאורו, הוא לא נשאר עם שום דבר. ורבי עקיבא לא אומר איזה מזל גרוע יש לי, איך החיים התהפכו עליי, איזה יום שחור זה. רבי עקיבא אומר, זה לטובה, זה לטובה. ועכשיו, אנחנו עוצרים פה, ברמת העיקרון, ההמשך כבר לא רלוונטי. כי רבי עקיבא רצה ללמד אותנו את המוסר, את המוסר הסכן, שגם שבן אדם לא טוב לו, זה לטובה. אבל רגע, ההמשך כן מופיע בגמרא. המסתבר שהתמונה הושלמה תוך כמה שעות. הגיעו שודדים, פרצו להם, תפסו את כל הבני חורין, זה הדבר מאוד מקובל בתקופתם, הפכו אותם לעבדים. לקחו אותם, מכרו אותם בשוק העבדים. בלילה אחד הם הפכו להיות מאנשים בני חורין, בעלי משפחות, לאנשים שמוכרים אותם בשוק העבדים. ואז רבי עקיבא אמר, תראה מה זה, איזה מזל. אם אני הייתי בתוך העיר, לא יכולתי, אני אורח. לא משנה, אורח, תושב, אזרח, לוקחים את כולם לעבדים. הייתי נופל בשבי. אז מה עשה אלוקים? הכניס להם בראש, לא נכניס אותך. אתה הולך, נמצא ביער על איזה עץ. אבל אם היה האור מהבהב, הם היו מבינים שיש מישהו ביער, הם היו מגיעים לשם לחפש אותי. אז אלוקים בא, חיבה את הנר. אבל היה שם שעגות קרב אינדיאניות, אתם מבינים לבד מה זה לכבוש עיר, באמצע הלילה יש שם צרחות, צעקות. אז התרנגול היה מתחיל שם אולי לפחד, אולי החמור היה נוער. הבעלי חיים מרגישים שיש איזשהו לחץ. ואז הם היו שומעים את הקולות הללו, הם היו, זה היה מזכיר אותי, היו באים לחפש אותי. אז מה אלוקים עושה? הם נטרל אותי מכל הדברים, אבל למעשה הוא השאיר לי דבר אחד, זה החירות שלי. הוא השאיר לי את החיים שלי. וכל מה שאלוקים עושה, עושה לטובה. הסיפור הזה, את הסיפור הזה, אני מכיר אותו הרבה מאוד שנים. סיפור שמופיע בגמרא, ואין אחד, אני משאר לעצמי גם שחלק פה מהאנשים שמעו אי פעם את הסיפור הזה. אבל אני פעם אחת נכנסתי לפני כמה זמן, סליחה. גם הילדים בתלמוד תורה. מספרים להם, זה סיפור מאוד מפורסם. אבל שימו לב, לפני כמה זמן, היה איזה יהודי מסוים שביקש ממני לבוא איתו לרב זילברשטיין. הרב זילברשטיין הוא גיסו של רבי חיים קניבסקי.
גם תלמיד חכם גדול מאוד, מפורסם מאוד, יהודי משכמו ומעלה. וביקש, היו לו כל מיני צרות, באמת, איך אומרים, הכל נסגר לו, כמו שאומרים, והוא רצה ללכת לקבל עצה טובה מהרב, וביקש שאני אתלווה אליו מסיבה מסוימת. אמרתי לו, בסדר, ניגשנו שם לרב, הוא שמע בתמצות את המצב שבו נמצא אותו בן אדם, זה סגור, זה סגור, זה לא הולך, כל מה שהוא נוגע, סכם את זה בגדול, כל מה שהוא נוגע, אפילו אם ייגע בזהב, יהפוך אותו להיות זבל. זה התקופה, וזה לא היה ככה. הוא היה בן אדם מצליח, בן אדם שהולך לו, פתאום הכל מתהפך עליו לרע. ואז הוא שאל את הרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, איך אני יכול להפוך את המזל שלי בחזרה? איך אני יכול להפוך את המצב שהוא יהיה מצב לטובה? ואז הרב זילברשטיין אמר לו, בוא אני אספר לך את הסיפור, והוא סיפר לו את הסיפור הזה, ששנינו מכירים את הסיפור, מה? ואז הוא אמר, תשמע טוב, רבי עקיבא לימד אותנו יסוד גדול מאוד. רבי עקיבא לא אמר שכרגע קרה משהו גרוע, ובעזרת השם יבואו ימים טובים מאלה. הוא לא אמר את, ואני מאמין, אלוקים, תודה רבה, כל מה שאתה עושה. אז עכשיו המצב לא טוב, אבל השמש תזרח ויהיה יום יותר טוב. לא, לא, רבי עקיבא לא אמר את זה. הוא אמר משפט שונה לחלוטין. רבי עקיבא אמר שהמצב שנדמה לנו כמצב רע, זהו המצב הטוב. הוא אמר לו, מי אמר לך שכרגע אתה נמצא במצב גרוע? אתה אומר, זה לא הולך לי, זה לא הולך לי. מי אמר שזה המצב הזה הוא לרעתך? שאתה אומר, בוא נשנה, בוא נהפוך אותו, בוא נביא ימים טובים. אולי האלוקים את המצב הזה רוצה שזה יהיה לטובתך. כך הוא אמר לו, שהימים האלו הופכים להיות ימים של טובה. מסתבר שהנר, החמור, התרנגול שאיננו, זה שלא קיבלו את רבי עקיבא לעיר, זה עצמו, זה היה לטובתו. זה בכלל לא היה לרעתו. ואת היסוד הזה רבי עקיבא רצה ללמד אותנו. כל מה שאלוקים עושה, כל, הכל, גם מה שנדמה לנו כדבר לא טוב, זה לטובה. זה לטובה. איך זה לטובה? אז הנה, במקרה הזה, תוך כמה שעות, נסגרה לו, הושלמה התמונה, והוא הבין איך זה לטובה. יש פעמים שאנחנו לא סוגרים לנו את הסיפור תוך כמה שעות, לפעמים לוקח כמה ימים, ולפעמים לוקח כמה שנים. ואז פתאום בן אדם מגיע, ואומר, תשמע, בגלל אירוע מסוים שחוויתי אותו בעבר, היום אני יודע איך להתמודד. היום אני יודע איך לעזור לאנשים, כי אני הייתי מהמקום הזה. ופתאום אתה תופס שדווקא המקום הזה, דווקא מקום הקושי, הוא היה המקום שנתן לך את מקום הבנייה. זה עצמו, לא משהו אחר. הנקודה של הקושי, היא היוותה את נקודת הבנייה. זה יסוד של אמונה. שאדם הוא באמת מאמין, אגב, הוא יצא משם, אותו בן אדם, הוא היה מאוד מבולבל, הוא אמר לי, הרב לא ענה לי תשובה. אנחנו אומרים, הוא לא אמר, אני שאלתי אותה איך יוצאים מהמצב. הוא לא אמר לי איך יוצאים מהמצב. ישבנו ביחד, אמרתי לו, בוא נחזור עוד פעם על משהו, אמר, שים לב, תחזור לי על מה, והוא חזר על הדברים שונה. פתאום נפל לו הסימן. הוא אומר, אולי אני פשוט רואה את התמונה הפוך, אבל באמת המציאות היא כרגע לטובתי. והוא יצא מזה בזמן מסוים, הוא הצליח לצאת מהמצב שלו. הוא לא שיתף אותי בפרטים, רק הוא אמר לי, היום, כשיצאתי מהמצב, אני יודע שמה שהייתי באותם זמנים קשים, זה היה לטובתי. לא נכנסתי לפרטים, גם לא מעניין אותי. אבל אני מבחינתי לפחות הושלמה התמונה. זה בדיוק מה שהרב אמר לו. אל תחפש את היום הבא, היום הטוב הבא. הוא יגיע. אבל גם הזמן הזה הוא זמן לכשעצמו, זמן למידה, זמן התבוננות, זמן של לאסוף את הכוחות הפנימיים שלך. זה הזמן שאתה יכול ממנו לצמוח, מנקודת הקושי יכולה להוות את עצמך. זו תפיסה שהיא תפיסה שונה לחלוטין. את התפיסה הזו אנחנו צריכים להחדיר אותה בתוך הבית. שכל מה שקורה לנו, הכל זה לטובה. הכל זה מאיתו יתברך. איך מה שאת עושה, ותדעו לכם שילדים בבית לא סופגים את המילים. ילדים בבית סופגים את האווירה. הילדים בבית סופגים את ההתנהגות. אבא שאומר לילדים שלו לא להתעצבן ופותח את כל הספרים בספרייה ומראה להם איך כתוב שאסור לכעוס. והוא עצמו בשיחת טלפון אחת מתעצבן וצורח ומתנהג איך שמתנהג. תאמינו לי שכל הספרייה יכולה ללכת לגניזה. הילד לא מקבל את זה, חבל על הזמן, זה עבוד. אבל יכול להיות שאבא שלו, הילד נמצא פעם אחת בסיטואציה ואפילו האבא לא ידע שהילד מקשיב לו. ופתאום הוא שומע איזושהי התמודדות מסוימת, והוא רואה את התגובה של ההורים,
זה שווה יותר מ-100 שיחות. 100 שיחות, זה שווה יותר הדוגמה האישית היחידה שאנחנו עושים. שאנחנו רוצים להחדיר לבני הבית אמונה. אמונה זה גם לילדים, זה גם לנכדים, זה גם לנו, זה גם לבעלים שלנו, זה לסובבים אותנו, זה לאווירה הביתית, זה לא דיבורים. כמובן, דיבורים זה תמיד דבר חשוב. זה בעיקר מעשים. להחדיר את האמונה פנימה לתוך הבית. איך את מגיבה שמשהו משתבש? שההוגה שאת בנית עליה עולמות יצא נשרפה או יצא לא בדיוק כמו שאת חשבת? האם גם שם את אומרת, האם גם שם את אומרת, כן, ריבונו של עולם, אני יודעת שזה לטובה? מה לטובה? עורכים עוד 5 דקות דופקים פה בדלת, מה לטובה? התשובה היא, אלוקים לא יודע שהעורכים עומדים לדפוק. רק את יודעת, זאת אומרת, הוא לא מעודכן בלוז. התשובה, אלוקים מעודכן, והוא יודע, והוא גם שלח את העורכים, תדעו לכם. גם שמסתדרים דברים, גם זה אלוקים שולח. כל המערכת כולה, ובכל אופן בורא עולם, ואת השתדלת, לפעמים בן אדם רשלן, שאדם מתרשל שיבוא בטענות לעצמו. אבל לפעמים בן אדם עושה, מסדר, ופתאום משהו משתבש בדקה ה-90. בורא עולם, לא קרה שום דבר, הפסקת פרסמות. בסדר. אלוקים גם יודע את זה, אלוקים יודע את הנקודה הזו, ופה הניסיון שלנו. ובנקודה הזו את מחדירה אמונה לתוך הבית, שמשהו משתבש, וזה יכול להיות פתאום בשולחן שבת, משהו לא יסתדר. איך התגובה שלך? האם התגובה שלך היא תגובה? גם בורא עולם יודע הרי שזה לא מסתדר, הוא נמצא פה איתנו. אז אם אני השתדלתי ועשיתי וזה לא יצא אל הפועל, אז מה אני צריכה להתעצבן? למה אני צריכה להיות בדיכאון או להתעצבן? לא משנה מה, כל אחד מגיב איך שמגיב. סופר, זה עבודה, זה עבודה. והעבודה הזו מתחילה, תדעי לך, העבודה הזו מתחילה בלנסות לחבר את הקדוש ברוך הוא בשוטף. כן, זו עבודת האמונה. והיתרון של אנשים, אני אומר לכם, היתרון של אנשים אצל הגברים, זה עבודה הרבה יותר קשה. הגבר מתמודד בענייני פרנסה או בעניינים של בחוץ, הוא מתמודד עם ניסיונות של אמונה לא פשוטים בכלל. אצל האישה עוד זה איכשהו בטבעי. החיבור שלה לרוחניות הוא חיבור הרבה יותר טבעי. אבל כמו כל דבר, כן, צריך לעבוד על זה. אז את יודעת מה? אם בשלב הזה זה מאוד קשה, בוא נעשה הפוך. שמצליח לנו, שהולך לנו, נחבר את זה לקדוש ברוך הוא. זה יותר קל. לא תמיד. אני אגיד לך מה, מיד מגיע יצר הרע ומכניס גאווה. גאווה. אין כמוך. והוא מנתק אותנו. אחרי שיש הצלחה, בא יצר הרע, והוא יודע שאם יש הצלחה, אנחנו מחברים את זה לקדוש ברוך הוא, התחברנו מכיוון חיובי. פה מגיע יצר הרע ומנסה לנתק. ואומר, אין כמוך. את הכי מוצלחת, הנה תראי, ההוגה הזו, כנראה בגלל ידי הזהב שלך, היא יוצאת איך שהיא יוצאת. הוא מנסה לנתק את זה מהקדוש ברוך הוא. יכול להיות שיותר קל להתחבר בכיף מאשר להתחבר בקושי, זה נכון, אבל העבודה היא אותה עבודה. לנסות לחבר את בורא עולם על כל צעד ושעל. תנסו לדמיין את עצמנו בסיטואציה של רבי עקיבא, שבאת להתקבל לעבודה וזרקו אותך, למרות שיש לך את כל הדיפלומות. אמרו לך, לך, לא בשבילך. אתה יוצא החוצה, פתאום אתה מגיע, אוטו לא מתניע, הלך האוטו. אתה תוך כדי מנסה להתניע, מזמין גרר, מגיע מישהו מאחורה, דופק את הרכב, מאח אותו, אין אוטו, אין שום דבר. ואז אתה מקבל טלפון מהמנהל בנק, שאני יודע מה עכשיו, הצ'ק של ההוא חזר. ותסגור. זה בדיוק רבי עקיבא, אגב, עמד בדיוק באותה נקודה. זו הנקודה, סרקו אותו מהעיר, הלך התרנגול, הלך הרכב, זה החמור, קבע הנר, תחשבו, אני יודע מה, הפלאפון פתאום נשרף לו כל המאמה הזה, הלכו הזיכרונות, ועכשיו תגיד, עכשיו תגיד גם זו לטובה. זה אגב הניסיון שלנו, וראיתי בספר חובות הלבבות, הוא כותב דבר מעניין. הוא אומר שאם בן אדם מחבר גם את הקושי, כפרת, אבל לא משנה מה תגיד, אבל גם את הנקודה שלא הלך לי, מחבר את הנקודה שלא הלך לי, מחבר אותה לקדוש ברוך הוא, בורא עולם נותן לו על זה, נותן לו על זה שכר, על הדבר הזה. ותדעו לכם, שמי שהולך, וזה רק שוב פעם, זו תחנה, זו תחנה. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, בסופו של דבר רואה את השפע חוזר אליו בחזרה. זה כן. ברגע שאתה עובר את התחנה, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מחזיר לך, ומחזיר את זה בכפל כפליים. אני אתן פה כמה דברים לצורך החיזוק. היה בן אדם שהשתתף בשיעור תורה.
הרב שם דיבר על אמת ושקר. מה זה אמת ומה זה שקר? אני ראיתי ספר כזה עבה, רק על אמת ושקר, הגדרות הלכתיות. חשבתי לעצמי, אמת ושקר. שקר זה להגיד מה לא נכון, ואמת זה להיות דוגרי, להגיד מה כן נכון, אבל זה לא נכון. יש פעמים למשל, שאם אני אגיד את האמת, מה שאני קורא לזה אמת, מה שהחבר'ה קוראים לזה אמת, אני עברתי על ההלכה. למשל, בן אדם קנה בגד. וזהו, די, כבר הוריד את התיקל, אין אפשרות להחזיר. והוא שואל אותי, נו, איך הבגד שלי? עכשיו, לטעמי לי, הבגד הזה לא מתאים בכלל. אם אני אומר לו, הבגד הזה לא יפה, אסור על פי ההלכה לומר לו ככה. זה נקרא מגנה מקח חברו. די, הוא כבר קנה. אם הוא מתייעץ איתי לפני כן, אני יכול להגיד את הטעם שלי, והוא יחליט לעשות מה שהוא רוצה. עכשיו הוא כבר תקוע, הוא עם הבגד הזה. הוא בא לקבל איזה חיזוק, איזה... פה אני צריך להגיד, לא, הבגד הזה מאוד עולם אותך. למרות שלטעמי... לא, משהו אחר. לא דיברתי על זה. זה נוגע את ההלכה. זה נוגע את ההלכה, זה משהו אחר. אבל הבאתי דוגמה כבגד. זה יכול להיות ראית, כלי, מוצר, לא משנה מה, כל דבר, פעולה מסוימת. לפעמים יש בן אדם שמבחינה רפואית המצב שלו מאוד מאוד עדין. ואם יגידו לו בשורה לא טובה, אז חס וחלילה זה יכול להשפיע לרעה ולדרדר את המצב שלו. והוא שואל, מה שלום פלוני אלמוני? אז מותר לו להגיד. ואני יודע שפלוני אלמוני, כבר השם ישמור, לא פה. ואם אני אגיד לו את האמת, אז הוא הולך ללכת בעקבותיו. אז מה עושה? פה למשל האמת היא, האמת היא, לא לספר לו את מה שאנחנו קוראים לזה אמת. יש בזה כללים, בקיצור הרב שם נתן, עכשיו רבותיי, לא לקחת את זה, עכשיו אפשר לשנות את הכל, ולהגיד הכל אמת, יהיה פה בלגן, לא, זה נושא הלכתי מובהק, צריך להתייעץ על כל מקרה לגופו, יש דברים שניתן לשנות ויש דברים שאסור לשנות. בקיצור, הסתיים השיעור, אחד המשתתפים ניגש לרב, ואמר לו, כבוד הרב, תראה, התחום שאני עוסק בו זה תחום של נדל"ן. ובתחום הזה אתה צריך לעגל פינות. אתה לא יכול לספר ללקוח, אתה לא יכול לספר ללקוח את הכל. רגע אחד, אני כאן סוטה שנייה מהנושא. היה מקרה שביררו אצל איזה גברת אחת, איך בחורה מסוימת. לעניין שידוכים. והיא אמרה, היא בחורה טובה, היא בחורה זה, הכל יפה. ואז, זו שביררה, שאלה אותה, אני שואלת אותך שאלה אחת, אבל תעני לי בכנות. האמת היא נר לרגלה של הבחורה. אמרה, אם את רוצה תשובה כנה, לא תמיד. כאילו, לפעמים הנר הזה קווה לה, כאילו, פספסת אותו. בחורה טובה, אבל איך אומרים, האמת לא נר לרגלה. תודה רבה, תודה רבה. כשהיא הלכה, פתאום היא שמה לב שיכול להיות שהיא אמרה את האמת, אבל יכול להיות שהאמת הזו קלקלה עכשיו את כל השידוך, כי אם היא בחורה אולי לא ישרה וזה, היא באה לרב זילברשטיין, מבקש ממנו אולי כפרה, אולי איך לדקן. אולי מותר. אין? מה מותר? האמת בשידור, מה? תלוי מה, תלוי מה. זה לא רק לשון הרע, פה היא עשתה עם השלכה הרבה יותר חמורה. כל בן אדם יכול לשנות פה ושם, כל אחד האמת היא באש ובמים. שאלו, היא צריכה לדעת במי מדובר. בקיצור, היא ענתה את מה שענתה הזו, זה כבר אחרי. חלפה תקופה כמו איזה חצי שנה, שנה, היא פגשה את אותה אחת שביררה, והיא אמרה, תשמעי, אני לא יודעת על הבחורה ההיא, אבל לא יודעת מה להגיד לך. היא אומרת לה, הכל בסדר, הם כבר התחתנו. מה את אומרת, הם התחתנו? היא אומרת לה, כן, והם התחתנו בזכותך. מה זאת אומרת בזכותך? אבל אני כאילו אמרתי שהאמת לא נר לרגליה. היא אומרת, כן, זו הסיבה שבחרו בה. בגלל שהאמת לא נר לרגליה. למה? אז היא אומרת, הם נכנסו למשפחה של נדל"ן. יש דברים שאני צריך לעצום את העיניים. אם היא הייתה טיפוס שכל הזמן אמת, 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 לא, לא, לא הייתה מסתדרת עם המשפחה. חיפשו אחת כזו שלא, האמת לא נר לרגליה. זה דווקא מאוד מצחן ביניהם הקטע הזה. לקחו אותה רק בגלל העניין הזה. בקיצור, יצא מה שיצא. בדיעבד הסתדר. בקיצור, אני חוזר לנושא שלנו. הוא הגיע אליו, אמר לו, תראה, אני נמצא לפני חוזה מכירה של בניין בעלות של 12 מיליון דולר. יש לקוח, גוי, יש לקוח. עכשיו, לפני כמה ימים הגעתי לבניין, אני נכנס בלובי, מהמרתף, עולה ריח לא טוב בכלל. אני יורד למרתף, חשכו עיניי. עובש, פיצוץ בצנרת, בקיצור, שם סירחון לא נורמלי. הזמנתי אינסטלטור, בעל מקצוע, הוא נתן עומדן הערכה, כיוון שעל זה יושבים כל התשתיות של הבניין, וצריך לקדוח, והמשאבות והכל, הוא נתן הערכה של מיליון דולר. תיקון. עכשיו, איך אומרים, אם זה היה בחודש הבא, זה לא אכפת לי.
רק מה לעשות שזה קרה כמה ימים לפני? הוא אומר עכשיו, אני נתתי הוראה לאינסטלטור, אמרתי לו, תשמע, אני לא משקיע פה מיליון דולר, זה בניין שיוצא החוצה כבר. תעשה קצת גבס, קצת לטייח, קצת צבע טרי, פזר קצת ריחניות, אני מוכר, שההוא יתמודד עם זה עוד חצי שנה, אני לא מתכוון עכשיו לשפץ. אבל כבוד הרב, עכשיו אחרי השיעור הזה, זה בעיה. זה בעיה, אני לא יכול להעלים דבר כזה מלקוח. מה אתה אומר, כבוד הרב? אמר לו, תראה, לפי מה שלמדנו, אתה לא יכול להעלים, אתה חייב לס... אבל העסקה תתפוצץ. אמר לו, גם אם מחיר האמת זה המחיר, זה מה שבורא העולם רוצה, זה הניסיון שלך. הוא שתק, אמר, אני אשתדל לעמוד בזה. הוא מספר שהוא הגיע לחתימת חוזה, הוא הגיע עם העורך דין שלו, יושבים, כותבים את כל התנאים, הכל, מדברים, מתווכחים קצת ויכוחים אחרונים, אבל בתכלס העסקה סגורה. לפני החתימה, אומר רגע, גילוי נאות, אני חייב לספר, בימים האחרונים אני הייתי בבניין, טק טק טק, סיפר, אינסטלציה, יש שם עלות של תיקון אדירה, כי צריך קידוחים וצריך להחליף תשתית, וזה יושב על זה כל התשתית של הבניין. אני אומר לכם, אתם נכנסים עכשיו, יש פה הוצאה כספית מיד ברכישת המבנה, תיקחו בחשבון. הם שתקו. ואז העורך דין אמר שהם רוצים לצאת כמה דקות להתייעצות. הוא כוסס את הציפורניים, אומר, יאללה, רק שלא יבטלו את העסקה. הכל הולך לרדת לטמיון, מיליונים. הם חוזרים אחרי כמה דקות, עם איזה חיוך כזה ביניהם, ואומרים לו, סגר. אתם הבנתם אותי נכון, האינסטלציה? כן, כן, הבנו נכון, סגרנו. סגרנו, סגרנו. חתמו חוזה, הכסף עבר, הכל הסתדר על מי מנוחות. חלפה איזה שנה, משהו קצת יותר, הוא פגש את הלקוח הגוי הזה שקנה. והוא שאל אותו, נו, מה קורה עם הבניין ועם הנכס? מה, לא, תשאל איזה סיפור עם האינסטלציה? יותר ממיליון דולר בסוף יצא. אבל אומר לו, אתה יצאת גדול. אתה אמרת לנו מראש, אומר לו, תדע לך, שאם לא היית אומר לנו מראש, אנחנו היינו סוגרים איתך את הסיפור ולא בבית משפט. יש לנו שיטות איך לסגור סיפורים כאלה. אבל אתה היית ישר. אתה באת ואתה אמרת. אז הוא אומר לו, עכשיו יש לי שאלה שבאמת אני לא מבין. אז איפה השכל? למה נכנסתם לעסקה? למה נכנסתם? תראו מה זה שבן אדם הולך עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, יצאתי עם העורך דין. העורך דין אמר לו, תגיד לי מה, אתה טיפש? פתאום נהיה פיצוץ בצנרת? לא היה ולא נברא. הוא אומר לו, פשוט מאוד, כנראה הגיע לקוח. שהציע סכום יותר גדול, והוא מנסה להוריד אותנו מהעץ, הוא אומר, תשמעו, יש נזקים, יש פה, יש שם, כאילו, לכו מפה. עזוב, אל תלך, זה מציע הסיפור הזה. הוא אומר, אז חזרנו בחזרה, וחייכנו, ואמרנו, כאילו, התרגיל לא הלך לך. הוא אומר, וחתמנו, הוא אומר, עזוב לך, זה מה שעשיתי לעורך דין שלי, לאיזה בוץ הוא הכניס אותי. אבל, הוא אומר, אתה יצאת ישר, אתה יצאת ישר. הוא אומר, תראה מה זה. אתה עומד בניסיון של אמונה, עומד בניסיון של פרנסה. אבל אם אתה יודע מה רצונו של בורא עולם, אז אתה יודע שבמקום הזה הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. וכל החיים הם ניסיונות. ושתדעו לכם שברגע שהקדוש ברוך הוא רוצה לסדר לבן אדם משהו, אז גם קורים דברים לא הגיוניים. ופתאום זה מגיע אליכם, זה מגיע עד אליכם. השאלה אם עמדת בניסיון או לא עמדת בניסיון. זה עיקר העבודה. כמה שאת מחזקת את עצמך יותר בעניינים הללו של אמונה, כל מה שקורה איתי זה מהקדוש ברוך הוא. כל מה שמסתדר, דיברנו אפילו מעבר חצייה, רמזור ירוק שממתין והאוטו חלף, איך אומרים, לא היינו צריכים אפילו לעמוד ברמזור. אוטובוס שהגיע, תזמונים, פגשת חברה שהיא אמרה לך איזה משהו ויש לך עכשיו מצב רוח טוב, זה לא במקרה, תחברי את זה מיד לקדוש ברוך הוא. תגידי, ריבונו של עולם, אתה נמצא איתי. בנקודה הזו, זו הדרך היחידה לעבור את ניסיונות החיים. ופה ההפתעה הגדולה, שגם אם אנחנו נמצאים בזמן לא כל כך טוב, צריך לדעת שגם בזמנים הלא טובים אלוקים נמצא איתנו, וגם על הקושי נקבל שכר. אם קשה לך, ואת אומרת, ריבונו של עולם, אני יודעת שזה ממך, על זה לבד, על זה שאמרת את המשפט הזה, אני יודעת שזה ממך, את מקבלת שכר בשמיים, בלי קשר לתוצאה, גם אם לא היה happy end בסוף. ולצורך העניין נגיד, והעסקה הייתה מתפוצצת, והוא היה מפסיד, בשמיים היו אומרים לו, אבל בניסיון אתה עמדת. אולי הפסדת את העסקה, אבל את הניסיון אתה עמדת בו. עשית את מה שאלוקים רוצה. אני ירד כאן לנקודת החיתום. סיפור טרי, מסוף שבוע שעבר, סיפר לי אותו בעל המעשה עצמו. סיפור של אמונה, חיזוק פרטי, באופן אישי זה חיזק מאוד באמונה. מה זה השגחה פרטית? איך הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. מדובר בזוג, זוג צעיר עם ילד קטן, שהיו באירוע בבני ברק. הם גרים באלעד. מה? מעגלה.
עם העגלה, מה זה כבר הגיע? פרסמו את זה? לא, לא. אה, זה כבר מפרסם. מה זה, מה זה? לא, לא, לא. אני שמעתי שיעור שלך. אה, אוקיי. אוקיי, בסדר גמור. מה זה טוב, אתם? הוא שלח. לא, אנחנו לא מכירים. אה, אוקיי, אז נחזור לטובת אלו שלא קיבלו. אבל הנה, כדאי לכם להתעדכן, שולחים פה הודעות טובות, אז... מה? כן, בסדר. מה, בוויינט? מצוין, מי שיש מכשיר קשר שישר איתו. מה? היא מפסידה את זה, אבל היא מרוויחה הרבה דברים אחרים. היא לא מפסידה. זה הרווח יותר גדול על אפסה. כל הכבוד ותמשיך. הנה, ברוך השם. כן, כן. טוב, הסיפור הזה קרה סוף שבוע שעבר. זוג צעיר שהיו באירוע בבני ברק, היו צריכים לקחת אוטובוס לאלעד, אוטובוס האחרון, ולא יודע, כנראה היה שם איזושהי תקלה, שהאישה שמחה שבעלה יכניס את העגלה לתא המטען, והבעל שמח על אשתו שהיא הכניסה את העגלה לתא המטען. כך או כך, הילד עלה, כן, אבל העגלה נשארה כנראה בתחנה. הם הגיעו לאלעד, הם גרים בתחנה האחרונה, עד התחנה האחרונה. יורדים מהאוטובוס, פותחים את תא המטען, ריק, אין עגלה. הם באו לנהג, אמרו לו, תשמע, אנחנו שמנו את העגלה, כל אחד חשב שהשני שם, שמנו את העגלה, ואין עגלה. הנהג באמת במחווה יוצאת מגדר הרגיל, אמר להם, תראו, סיימתי את המסלול, בואו ניסע לחניון, אני שם את האוטובוס שם, ויש לי שם את הרכב הפרטי, אני עושה לכם סיבוב של המסלול של האוטובוס בכל אלעד, לפעמים בן אדם הוציא מזוודה, והעגלה חסמה אותו, אז הוא שם את העגלה בצד, ואחרי שהוציא את המזוודה הוא שכח להחזיר, קורה? אז אם זה כך, יכול להיות שהעגלה ממתינה באחת התחנות, עשו סיבוב, כל התחנות ריקות. אמר להם, תראו, כבר השעה כבר אחרי חצות, משהו כמו אחת לפנות בוקר, הוא אומר להם, אני יורד איתכם לבני ברק, נעשה סיבוב על המסלול שאני עושה, אולי זה נשכח באחת התחנות. הוא יורד לבני ברק, עזוי, פשוט עזוי. הוא יורד לבני ברק, עושים סיבוב את כל המסלול של האוטובוס, הנהג עם הרכב הפרטי שלו, שזה משהו נדיר. אחרי הוא סיים משמרת, גם הוא רוצה ללכת הביתה לישון. סיימו את המסלול, אין עגלה. אין עגלה. הוא אומר לי, אני הרגשתי באותו רגע, הרי קורה פה משהו לא נורמלי, כן? אני שמחתי על אשתי, אשתי שמחה עליי, ופתאום נכנס פה בן אדם שלישי שעושה דבר לא תקין, לא חריג מאוד. הוא אומר, אני אמרתי, בורא עולם, אתה מעמיד אותי בניסיון. אני רואה גם את החיוכים, כן? הנה, פתאום הנהג לוקח אותי, עושה את הסיבוב. לא תקין, זאת אומרת, אתה איתי. אמרתי, העגלה הזאת תחזור. העגלה הייתה יקרה, וגם היו עליה פריטים יקרים, אבל לא היו מסמכים מזהים, לפעמים שוכחים ארנק, אז אפשר לאתר לפי לא היו שום מסמכים מזהים, אבל העגלה והשווי של הפריטים שהיו עליה היו מאוד יקרים. הוא אומר, אני יודע שזה ניסיון מהקדוש ברוך הוא. חזרנו הביתה באותו לילה, בלי עגלה. ואני אומר, זה רק ניסיון, העגלה תחזור. אבל איך היא תחזור? אין שום, גם אם רוצים להחזיר לך, לא יודעים את מי, למי לפנות. זה ניסיון, העגלה תחזור. חלפו יומיים, אבא שלו מתקשר אליו. אומר לו, תגיד, אתה הבאת אולי את העגלה של הבן? אומר לו, כן. עכשיו, אבא שלו גר בעיר אחרת לגמרי. אומר לו, כן, אבל איך אתה יודע? אומר לו, גש לכתובת הזו והזו, ממתינה לך שם העגלה. תשמעו מה זה שהקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר למישהו משהו. אין סימנים מזהים, אין טלפון, אין שום דבר. אז איך בורא עולם יחזיר את העגלה? היפלא מהשם דבר? אם אתה מאמין... באמת מאמין, מחבר את הקדוש ברוך הוא, בורא עולם יחזיר לך את העגלה גם בלי סימנים. עכשיו שימו לב טוב מה קרה, הכל ניסיונות, זה רק ניסיונות, זה דמיון, בורא עולם איתנו. הוא אומר שבחתונה היום יש צלמים שמצלמים ומוציאים יד את התמונה על מגנט. עכשיו הם הצטלמו באירוע והוציאו להם את התמונה על מגנט. אשתו לקחה את המגנט, תקעה אותו על המוט של העגלה, זה אלומיניום כזה, אופס, עושה מגנט. אין איך הוא יצא בתחנה. הם עלו לאוטובוס, הגיע בן אדם, רואה עגלה נטושה, מחפש פריטים מזהים אין, אבל פתאום הוא רואה את התמונה עם המגנט. הוא לא מזהה את האנשים שבתמונה, אבל כתוב מחתונת מזכרת, מחתונת כך וכך, בתאריך זה וזה. מסתכל על התאריך, זה התאריך של הערב, זאת אומרת, זה אירוע של עכשיו. אבל מי הם האנשים? זו תחנה שיש קווים, לירושלים, לביתר, לבית שמש, לאלעד, לנתניה, לחיפה. יכול להיות שהבן אדם עלה פה לכל הכיוונים, ומאיפה הוא בא, ולאן, יש פה כמה אולמות. זה למצוא מחט בערימת שחת. הוא מסתכל עוד פעם על התמונה, ופתאום הוא מזהה את התפאורה
של האולם, הווילונות, הוא אומר, אני חושב שאני יודע מאיזה אולם זה היה. הוא לוקח את העגלה, נכנס לאחד האולמות שהרקע תואם למה שנמצא בתמונה, הוא ניגש למשרד, אומר לו, תראה, התאריך הוא של היום, והתמונה הזו יצאה מהאולם הזה. אני לא יודע מי בא לעגלה, אבל בוא ננסה לאתר אותו. בא לאולם לחפש במצלמות ההבטחה. עוברים עד שראו את הזוג יוצא מה... הוא אומר, כן, זה אירוע מפה, זה עכשיו. הוא אומר לו, תראה, זה התאריך. בעוד יום, יומיים, מה שסיכמו, שבעל האירוע יבוא להסדיר את התשלום. אז שהוא יגיע, אני אשאל אותו, אני לא מכיר את האנשים האלו. אחרי יומיים מגיע הבן אדם לסגור את העניין של התשלום. אומר לו, תראה, יש לי פה תמונה במצלמות של ההבטחה. אתה אולי מכיר את הסוג הזה? מסתכל, הוא אומר, בוא תכף אני מכיר, זה בן אחי. זה בן אחי, מכיר, בוא נכף מכיר. אולי הוא לא ידע את הטלפון האישי שלהם, אבל אח שלו הוא כן יודע. התקשר לאח שלו, אומר לו, תשמע, נראה לי שהבן שלך פה איבד את העגלה של הנכד באולם. תברר איתו. הוא מברר, הוא אומר לו, תגיד לי, אתה איבדת? הוא אומר, כן, אני איבדתי את העגלה. לך תיקח, זה נמצא בכתובת החברה הזאת. תרגיל, תרגיל של אמונה. הוא אומר, אני הרגשתי מהרגע הראשון. אם הייתי מפעיל את השכל, הייתי מתייאש. אין סיכוי שדבר כזה יחזור. אבל ברגע שאתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, אומר בורא עולם, התחברת אליי, אני מסדר כבר את העניינים. ושבורא עולם מסדר את העניינים, גם משהו הזוי, בן אדם מזהה לפי תפאורה של, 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 התמונה, של, של הרקע שנמצא בתמונה, זה כבר באמת יוצא מגדר הרגיל, אבל הכל יוצא מגדר הרגיל. שולחים עם הקדוש ברוך הוא, אבל בנקודת הניסיון, יש קושי. כמו אברהם אבינו, ברגע הניסיון אתה מרגיש את עצמך נעזב. ופה צריך לחפש את החיוכים הקטנים, את האורות הקטנים, את זה שהקדוש ברוך הוא לא נוטש אותנו. זו עיקר העבודה שנמצאת בזמן הזה, זמן של דור הגאולה. כתוב שבאחרית הימים יהיה מצב של קושי גדול באמונה. ויראו הרבה דברים בעולם שעד רבה, מי שלא מאמין מצליח. ומי שמשקר ומקמבן, הולך לו. ומי שאומר את האמת הוא הנאיבי, הוא הפרייר, סליחה? כמעט הזמן שלנו, זה נכון, מה שהוא אומר. נכון, ופה... עכשיו, עכשיו, אין זמן, אין זמן. צריך לצאת מפה בעזרת השם עם קבלה קטנה. צריך לצאת מכאן בעזרת השם עם קבלה קטנה. לחזק את האמונה בתוכנו. אני אסיים במשפט הבא, ואז אנחנו נעשה את הסגולה של הזרע שלשון. איך מחזקים את האמונה ממעשים, מדיבורים, ודבר אחד אני אתן פה פרקטי ומעשי. הזכרנו את זה כמה פעמים. ברכת הנהנים. שאת לוקחת כוס של מים. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תכווני שכל מה שקורה בעולם זה מהקדוש ברוך הוא. לוקחת עוגיה, בורא מיני מזונות. אתה נותן את הכוח, אתה מביא את המזון. בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בעיקר כתוב, דרך ברכות הנהנים. כי הברכות האלו, בן אדם נהנה. כבר אתה טוב לך, אתה נהנה, תחבר את ההנאה לקדוש ברוך הוא. שמחברים את זה בצורה כזו, ודיברנו על ברכות בכל רם, זה דבר פרקטי ומעשי. וכל דבר תשתדלי לחבר אותו לקדוש ברוך הוא. זה לא קל. לפעמים מצליחים, לפעמים לא מצליחים. לפעמים אתה בולע מים, ולפעמים אתה מצליח להרים את הראש מעל המים. אבל מי שמתמודד נמצא בעניין. הוא נמצא כבר בסירת האמונה. פעם מצליח יותר, פעם מצליח פחות, אבל אנחנו לא קבלני הצלחות. העיקר העבודה. הקדוש ברוך הוא רואה, כתוב שהקדוש ברוך הוא מחפש את הלב. ואם הלב מחובר לבורא עולם, לא רק עם רעיונות, אלא גם עם מעשים, עם תפילה, כמו שאמרתם, וברכות, לקחת ברכות, בעיקר ברכות הנהנים. את גם ככה אוכלת, גם ככה שותה. תברכי. תגידי את הברכה בכל רם. אמרנו שבכל רם זה לא לצעוק. בכל רם זה מספיק שהפה, האוזן שומעת את הפה. לא יכול להיות ברוך אתה השם, אני כאן אומר לך עולם שהכל יהיה ברוך. סליחה הרב, מה אם אני שותה כל היום? אז ככה, בן אדם שנמצא כל היום בבית, לצורך העניין, ובבוקר הוא שותה כוס מים, והוא שואל נגיד כמה וכמה שעות. אז לא צריך לברך פעם נוספת. כל זמן, שימו לב טוב למה שאני אומר עכשיו, כל זמן שהוא לא יצא מהבית. אבל אם לצורך העניין יצאתם מהבית, פה אולי יש פרגולה בחוץ, אז זה פחות, אבל אם יצאתם לזרוק את הפח, תחת כיפת השמיים, וחזרתם בחזרה, ברכה מחדש. רגע, אבל אם אנחנו בגינה והיא מתוחמת, יש לנו חומה? לא, גינה מתוחמת,
אז כל פעם זה סוג של הפרדה מחדש, כי אדם לא נמצא תחת קורת גג אחת. כשאדם אסוף בתוך בית, זה אדם נמצא במשרד, יש כאלה במשרד, משמונה עד ארבע. אז שותים קפה או תה במשרד. אבל אם יש הפסקה ארוכה בין הכוס הראשונה לשנייה? שום בעיה, גם אם זה כמה וכמה שעות. כל זמן שאני אומר, אני פה ומתכוון לשתות כאן, במהלך היום אני שותה כל שעתיים שלוש, אז אני נשאר כאן במקום הזה. אבל אם יוצאים החוצה, לא משנה כרגע למה, וחוזרים בחזרה, צריך לחזור ולברך מחדש. כל הברכות, גם מזונות. לכם מופיע בפרשת וירא, חידוש ט"ו, החידוש ה-15. שם אגב זה דבר מאוד מעניין, דיברנו על ברכות, תראו זה משמיים. דיברנו על ברכות, החידוש שם עוסק בדבר מאוד מעניין. אתם יודעים שבסוף סעודה, שאדם אוכל לחם, רק שאוכלים לחם, לפני ברכת המזון, יש מצווה לעשות מה? מים אחרונים. מה זה מים אחרונים? זה לא נטילת ידיים, אבל צריך לשטוף את ה... לשפוך מים עד קשרי האצבעות. מה הסיבה? יש לזה שתי סיבות, סיבה קבלית וסיבה פשטנית, על פי הפשט. הסיבה הפשטנית היא שמה באוכל יש מלח, ואם זה מלח סדומית, מלח שבא מסדום, לא מעגלית, מלח סדומית, המלח הזה, אם בטעות התיגי עם האצבע בעיניים, זה יכול לגרום לעיוורון, השם ישמור. לכן, בסוף הסעודה, שאוכלים לא נוגעים בפנים, כן, אבל בסוף הסעודה, שוטפים את הידיים עד קשרי האצבעות, כי זה בדרך כלל מה שיכול להגיע במגע עם המזון, וזה למעשה לשמור מפני סכנה. יש על פי הקבלה, שזה עוד סיבה. אתה נוטל עד קשרי האצבעות, כשבן אדם אוכל, השטן גם רוצה את החלק שלו. יש פה ברכות, יש פה אוכל כשר, יש פה דברים טובים. אומר השטן, ומה איתי? וכביכול אם לא נותנים לו, אז הוא מנסה לקחת. לכן בסוף הסעודה, כך כתוב על פי הקבלה, כמו השעיר לעזאזל ביום הכיפורים. אומר לו, גם אתה מקבל, הנה כך, השעיר שלך, קבל את השעיר שלך בעזאזל. אז אנחנו עושים מים אחרונים, זה החלק של השטן. שואל הזרע שמשון, למה דווקא המלח מסדום יכול לגרום לעיוורון? מלח אחר, מי ששם מלח בעיניים זה שורף, שוטפים את העיניים, הכל בסדר. למה המלח הזה לא יעזור לשטוף את העיניים? המלח הזה חלילה יכול לגרום לעיוורון. מה יש במלח של סדום שהוא שונה מכל המלחים שיש בעולם? ואז כותב הזרע שמשון, אומר הזרע, אשת לוט נענשה, והפכה להיות נציב מלח, למה עיוורון? אומר הזרע שמשון, שימו לב טוב, אומר, תדע לך, שבסדום אחד הבעיות שהיו שם זו הייתה החמדה. אנשים לא פרגנו אחד לשני. זו הסיבה שלא מוכנים להכניס אורחים. מה? הוא יאכל מהאוכל שלי? אם מישהו היה מצליח, הם היו מסתכלים עליו בעין רעה. שהמלאכים הגיעו ללוט, הם שמעו שהם הגיעו והם דפקו לו על הדלת, ואמרו לו, תוציא את האנשים החוצה. ואז כתוב שהמלאכים אמרו, עד כאן. עוד לפני שסדום התהפכה, למחרת היא התהפכה. עוד שסדום הייתה על האדמה. הם הכניסו את לוט הביתה, אמרו לו, הוא פחד עליהם, אמרו לו, תפחד על עצמך, אנחנו מלאכים. הם יצאו החוצה, וכתוב שהם הקו את כל אנשי העיר במה? בסנוורים. מה זה סנוורים? הפכו אותם להיות עיוורים, ועילאו למצוא את הפתח. הם פתאום איבדו איפה הם נמצאים. במילים אחרות אמרו להם המלאכים, אם הגזמתם, אם אתם מסתכלים לרעה אחד על השני, העונש שמי שלא יודע להשתמש טוב עם העיניים, השם ישמור זה לקחת לו את העיניים. ולכן סדום התהפכה, ומהמהפכה הזו, הכל שם המלח, אבל הכללה רבצת עדיין במקום. ולכן חלילה, אם אדם לוקח ממלח שנמצאת בסדום, ולפעמים מערבים את זה באוכל, כי אתה לא יודע מאיפה בא המלח. אז אם אדם מערב... אבל אם זה בלי ברכת מזון, איך אני נצל מהמלח? בלי ברכת המזון זה פחות בעייתי. הסיבה לכך, כי עם הלחם צריך לשים גם מלח. תמיד כשיש לחם יש מלח. אז לכן אם הסעודה עם לחם זה הבעיה, בסעודות רגילות אין בעיה, אבל בלחם שם אומרים לך תשים, כי המלח הזה זה מלח שכביכול גורם לעיוורון. אומר הזרע שמשון, בוא תראה מה זה, שבן אדם מקנה בשני, מסתכל על השני בצורה לא טובה. הוא מביא שם כמה דוגמאות איך הם היו שם מתנהגים בצרות, אוכלים אחד את השני. אפילו בינם לבין עצמם לא פרגנו. אחד היה מצליח מיד עם כולם עם העיניים שלהם עליו. למה? פרגן לו. לא מוכנים לקבל אורחים.
כל המערכת שם הייתה חמדה, קנאה ושנאה. הפגיעה הייתה בעיניים. במקביל עכשיו נגיד הפוך, בוא נסיים בדבר טוב. אם בן אדם מסתכל על השני באור חיובי, באור מפרגן, למה לא? שיהיה לו לבריאות, שיצליח. כשאנחנו מסתכלים אחד על השני באור חיובי, אז אדרבה, זה גורם למאור עיניים. יש ברכה בבית, יש הצלחה בבית, הכל תלוי באדם עצמו. זה למעשה היסוד. כמו שאמרתי לכם, זה החידוש ה-15, ניתן לפתוח, לקרוא את הדברים שם מבפנים, וזכותו של הזרע שמשון תעמוד להצלחת כולם, לבריאות, למזל, להצלחה, לשלום בית, לכל הברכות שאתם צריכים בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה.